שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-17 ל-24 במרץ 2018. אז תמונת השמיים שלנו ממשיכה להתחמם בדמות רגשות אביביים שבוקעים מתוך האדמה הקפואה ומביאים איתם חיים חדשים. חום יוצר חיים, יוצר שינוי, יוצר תזוזה. התנועה הזאת היא התנועה שמוכיחה שאנחנו חיים, כי הרי בדממה יש מוות. אז אנחנו מגיעים השבוע בעצם אל יום שוויון האביב, בעצם היום שמסמל את תחילת האביב, כאשר השמש נכנסת למזל טלה, ראש השנה האסטרולוגי, אם תרצו, והזמן שבו לפחות בחצי כדור הצפוני, הטבע מתעורר ומתרדם את החורף ומנץ מחדש. הכוכב ששלט על מזל טלה הוא מרס. מרס מתאר איזשהו רגש ורצון מאוד ראשוניים, מאוד אינפנטיליים אם תרצו. משהו שלא כל כך מודע לסביבה שלו, לא כל כך מודע למשתנים אחרים, לרצונות של אחרים, לצרכים של אחרים, ויכול בטעות גם לדרוס אותם בדרך אל המטרה שלו. אז בואו נדבר יום יום על השבוע ונראה מה קורה. קודם כל אנחנו עדיין תחת ההשפעה של מרס במרובה לחירון. מי שרוצה יכול לפנות לוידאו הקודם ולהבין יותר על מה מדובר. ב-17 לחודש, יום שבת, יש לנו ירח חדש בדגים, בצמוד לחירון, במרובה למרס, במשולש ליופיטר. מה זה אומר? קודם כל, כל השבוע הזה, ובמיוחד הירח החדש הזה, וגם האנרגיה שהוא מכתים אותנו בה לקראת המחזור הירחי החדש, זה אנרגיה שהיא לא כל כך נוחה, אנרגיה שלפעמים יכולה אפילו לגרום לנו לפגוע בעצמנו, יכולה לגרום לנו לסכן את עצמנו, או להיות בעצם האויבים של עצמנו בכל מיני מקרים, בין אם אכלנו משהו שאסור לנו ובין אם עשינו משהו שהוא באמת נוראי. אנחנו מאוד צריכים לשים לב בזמן הזה, להתנהג בכבוד, ואפילו יותר מבכבוד, בצורה שהיא חיובית לאורך זמן, לא מקניטה, לא מקטינה, לא סרקסטית, לא אכזרית בשום אופן, לא אל עצמנו ולא אל אנשים סביבנו. הירח החדש הזה הוא קודם כל זמן להתעמת מחדש עם הנקודות הכואבות שצריכות טיפול וריפוי, לסלוח ולהמשיך הלאה, לרוקן מעצמנו חלק מהמצבורים האלה שמכבידים עלינו ביום יום, המצבורים הרגשיים האלה שלא מתירים לנו אולי להיות כלילים כפי שהיינו רוצים, בגלל שאנחנו חסומים על ידי טראומות עבר. מה יקרה אם שוב יקרה לי מה שקרה לי בעבר, עדיף שאני לא אנסה שוב. הקולות האלה בפנים, זה זמן מצוין להבין אותם יותר טוב, וכתוצאה מזה גם לרפא אותם, לנקות אותם. לא לפחד מלעשות עבודה. סליחה. ב-18 לחודש, יום ראשון, הירח נמצא בתלה, במרובה לשבתאי, בצהריים. לא להיות שיפוטיים מדי כלפי עצמכם או כלפי אחרים. ולעגל פינות בזמן הזה, זה כן זמן שאנחנו צריכים, או שיש לנו יותר אפשרות להיות בו מחושבים, אסטרטגיים, בעלי אחריות, לקחת דברים שמאתגרים אותנו קדימה, אבל לא לעשות את זה בכובד ראש גדול מדי. לקחת גם את עצמנו קצת בקלות. הערב של ה-18 יכול להיות מצוין, עם הירח בתלה, בצמוד לוונוס ומרקורי, ערב שיכול להיות עם הרבה שיחות, הרבה רגשות, הרבה חוויות, משהו מאוד חי, ושיכול להיות גם מאוד נעים ומאוד סוציאלי. ב-19 יום שני, הירח עדיין בתלה, אבל במרובה לפלוטו, לשים לב, במיוחד בשעות הצהריים, לא לצעוק, לא לפתח ריבים ודרמות שלא צריכות באמת לקרות, ו... יותר מהכל לשים פרופורציה לדברים. הירח יהיה גם צמוד לאורנוס טיפה מאוחר יותר, זה בכלל עושה את זה יום חסר סבלנות עבורנו.
ביום שלישי ה-20 לחודש אנחנו חווים בעצם את ה-Vernal Equinox, את יום השוויון האביבי בחצי הכדור הצפוני, יום השוויון הסתווי בחצי הכדור הדרומי. זה הזמן שבהם בעצם היום והלילה כמעט שווים בכל הכדור, ואם היינו בקו המשווה, השמש הייתה בדיוק מעלינו. היום הזה הוא יום מאוד מאוד אנרגטי, הוא יום שמתחיל עם ירח בשור, שזה כבר כיף במשולש למרס, יום שמצוין בו לקחת דברים קדימה, להתחיל בו דברים חדשים, יום שמצוין בו לסחוף אנשים אחרינו, יום שמצוין בו להתגבר על מכשולים שעצרו בעדינו כבר כמה זמן, יום שמצוין בו לעשות פעילות גופנית, לצאת החוצה, לתעל את האנרגיה הזאת איכשהו. מרקורי יהיה גם צמוד לוונוס, הרבה שיחות, הרבה מערכות יחסים, והרבה שיחות בתוך מערכות יחסים, בין אם הם אישיות, עסקיות, חבריות, יכול להיות זמן של המון עסקים גם כן. אם הוונוס מרקורי הזה, שלום ג'ורג'יה, מדבר אליכם יפה במפה, מה נשמע? אז זה יכול להיות זמן של המון עסקים. איפה הייתי? כן. והירח יהיה גם במשולש לשבתאי, כלומר יש פה איזושהי יציבות, אפשר באמת לזרוע זרעים ביום הזה, שיוכיחו את עצמם, שישלמו את העמל ששמנו בהם מאוחר יותר. אז יום מאוד מומלץ לקחת דברים קדימה. ה-21 גם יום מאוד אנרגטי, אבל עם אנרגיה שיכולה להיות טיפה יותר מתסכלת או מעצבנת. להיזהר במיוחד מרהבתנות. מה את אומרת? באמת? כן? כן, רהבתנות? אתה אהבת שאמרתי רהבתנות? בואי. אתה רוצה להגיד שלא? לא, היא רק עוברת. החלטת כן לבוא? רוצה לבוא? ביי. מה את רוצה להגיד? אני לא מבין. מה? ארנבת? את ראית ארנבת? על הירח? איזה מין שטויות זה ארנבת על הירח? טוב, אני לא יודע מה ג'ורג'ה התכוונה שהיא ראתה ארנבת על הירח, אבל אם מישהו מכם יודע, אני מבקש לרשום את התשובה בתגובות לסרטון. אז ה-21 הוא יום שהוא טיפה יותר מעצבן באנרגיות שלו, אבל אם אנחנו נטרלים את הקצת תסכול הזה שהוא מביא, הוא עדיין יום מאוד אנרגטי ועדיין יום שאנחנו יכולים גם לעבוד מול הקרחצן הזה ולדחוף, לדחוף, לדחוף קדימה. אבל להיזהר מרהבתנות, להיזהר מרצון להתפנק יותר מדי ביום הזה, להיות נהנתני מדי ביום הזה. יום טוב לתרגל בו אלטרואיזם ולהסתכל פנימה בשביל התמיכה והעוצמה שאנחנו מחפשים. ואז זה יכול להיות יום מצוין. יום חמישי, 22, מתחילה לנו נסיגת מרקורי. מרקורי יהיה פחות או יותר 3 שבועות בנסיגה הזאת. כבר בימים האחרונים, במיוחד עם המרובה לשבתאי, הרגשנו את התקלות של מרקורי בתקשורת, בכלים אלקטרוניים, בשיחות טלפון, בתיאומים, בפגישות, בלוחות זמנים. זה הולך להתחזק, אבל זה יעבור בעוד 3 שבועות. זה זמן שאנחנו יכולים לעבור על המידע שאנחנו אספנו בחודשים האחרונים. כמו שידידי ועמיתי האסטרולוגיה איר טריבלסקי אומר, ואנחנו יכולים גם כן לראות דברים מצורת מבט שונה, מזווית אחרת, קצת לשנות את המחשבות שלנו, קצת לשנות את איך שאנחנו מדברים ואת איך שאנחנו מתנהלים בסביבה, והרי זה מבורך, כי זה נותן לנו זווית הרבה יותר רחבה על הדברים בסיומו של התהליך הזה בעוד 3 שבועות. יום שישי ה-23 לחודש, הירח יהיה בתאומים, במרובה לנפטון בבוקר. בוקר קצת מבולבל, טיפה מפוזר. לא לקרוס על עצמכם אם אתם זזיתיים בבוקר הזה ולא מצליחים להתמקד על כלום. אבל יופי של ערב עם ירח במשושה לוונוס ומרקורי. שוב, ערב שיכול להיות מאוד סוציאלי, מאוד כיפי בחברתם של אנשים. ממליץ לעשות משהו ביום שישי בערב. יום שבת ה-24 יהיה לנו את סיאו של תהליך של ונוס במרובה לפלוטו. אנחנו מרגישים את זה לאורך כל השבוע. לכן זה שבוע שמערכות היחסים שלנו, כמו גם הדרך שבה אנחנו מספקים את עצמנו, יכולה לעמוד למבחן אמיתי,
מהבחינה הזאת שאנחנו רואים דברים יותר לעומק, אנחנו יכולים להיות אינטנסיביים יותר בדרישות שלנו, הן מבני הזוג שלנו ומבנות הזוג שלנו, הן ברצון, בצורך שלנו לסיפוק עצמי, הן מבחינה כספית, בעבודה שלנו. זה בעצם מאתגר אותנו לעלות שלב, להצליח להגיע לרמת סיפוק גבוהה יותר בחיים שלנו. אנחנו רק צריכים להיזהר, לא להכאיב לעצמנו בתהליך, או למישהו אחר מולנו. לא להיות יותר מדי אינטנסיביים, לא להיות דרמטיים מדי, בתוך מערכות היחסים שלנו, בתוך העבודה שלנו. ובאיזשהו מקום לדעת איפה הגבול הבריא עובר. איפה אנחנו כבר עושים את זה מתוך פג'ענות ומתוך איזשהו צורך שאולי מסמן חולשה ולא עוצמה בתוכנו, איזשהו רעב שיש בתוכנו, ומתי זה בא ממקום של עוצמה אמיתית. הירח ביום שבת הזה יהיה גם בסרטן, במולות למרס. אתם כבר יודעים שמולות למרס זה יום שאנחנו צריכים להיזהר בו מאגרסיות, גם מעצמנו, גם מהסביבה, לשים לב יותר לאנרגיות הזכריות שלנו ולאמץ דרך שהיא טיפה יותר נשית אולי באנרגיות שלה כדי להביא לאיזון. זה יופי של זמן בשביל להתמודד עם החלקים היותר זכריים בנו ובחיים שלנו, ואולי דברים שצריכים להסתכל עליהם בגובה העיניים ולהבין שצריך פה פעולה קדימה, שאי אפשר להישאר במצב הזה כמו שהוא היה עד עכשיו. הירח, כמו שאמרנו, במולות למרס, והשמש תהיה במרובה למרס. זה רק מעצים את זה. יום שבת, 24 לחודש, יום מאוד עדין, יום שצריך להיזהר בו לא לאבד את זה ולהיכנס לקריזה או לעצבים, לריבים סתמים, ובכלל לשים לב לחלקים הזכריים בתוכנו ביום הזה. זה פחות או יותר כל מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. אני מקווה שנהנתם ותודה שאתם מקשיבים. אני אשמח לתגובות שלכם, לשיתופים שלכם וללייקים שלכם. הם עוזרים לסרטונים האלה להיחשף יותר. אני מאחל לכולנו שבוע מצוין. כמובן, לייעוצים אישיים, שיעורים פרטיים וקורסים באסטרולוגיה, אתם מוזמנים לפנות. בועז פיילר, להתראות.